הדירה, הוא מפחד מכך שהוא צריך לשלם את הכסף של הדירה, אבל אתה בתמורה קיבלת דירה. זה אותו דבר. את קיבלת משמורת על הילדים, נכון? כן. ובתמורה לזה קיבלת גם פחד מזה שלא תצליחי לפרנס אותם. זה עסקת חבילה. ברגע שאת נלחמת על הילדים, את נלחמת על שני דברים. גם לקבל אותם אצלך. למה את רוצה שהילדים יהיו אצלך? מה זה עושה לך טוב? הדבר הכי טוב. יפה. אז הדבר הכי טוב הזה, יש לו מחיר. מה המחיר שלו? הפחד, מהמצב הכלכלי, מהקריירה, זה המחיר שלו. לכל דבר יש מחיר. מה שאני בעצם בא להגיד לך, שבכל פעם שאת מפחדת במצב הכלכלי, תזכרי שבתמורה קרה לך הדבר הכי טוב, שהילדים יישארו אצלך. את בכל רגע יכולה להגיד, אני מוותרת על המשמורת על הילדים, אז את יותר לא מפחדת במצב הכלכלי. אמת או לא אמת? נכון, אבל מה עם הרצון לשמור להם על הרמת חיים שהם רגילים עליו? איך בעליך מסתדר עם זה? הוא אומר, אבל לא אכפת, הילדים לא אצלי. נכון? כן. יפה. אז זאת אומרת, הוא פשוט ויתר על הילדים. אז מה הוא קיבל בתמורה בגלל שהוא ויתר על הילדים? הוא קיבל בתמורה שהוא גם לא מפחד שיקרה לילדים דבר רק, הוא ויתר עליהם. כן. תראי, אם את באמת חושבת שהוא לא מפחד, כי הוא יודע שהם אצלך, אז אל תדאגי, הוא גם יצטרך לעזור לך לפרנס אותם, נכון? מה מפחד? יש לי שאלה, מה הבעיה? הוא ישלם מזונות, מה הבעיה? המזונות, אם זה לא יספיק. אבל למה זה לא יספיק? אבל הוא לא אכפת לו מהילדים? למה שלא יספיק? אם זה לא יספיק, הוא ישלם עוד. יש מה שנקבע, זה לא... נכון, נכון, רגע, רגע, אבל מה שנקבע זה אומר שהוא משלם רק כדי לצאת את החובה. אבל מה האמת? הוא רוצה שלילדים יהיה טוב? אני לא יודעת מה אתה... מה את חושבת שהוא רוצה? אני מניחה שכן. אז אם את מניחה שכן, את לא צריכה לפחד. למה? כי אם נחסר, הוא יוסיף עוד. אני מצד שגם צריך לפרנס עוד בת. הוא צריך? כן. למה הוא צריך לפרנס עוד אחת? כן, אז עד היום הוא לא פרנס אותה? אני פרנסתי ופרנס, אבל יותר... לא, למה עד היום, לא הבנתי, הוא צריך לפרנס עוד מה? עוד מה? משפחה, משפחה אחרת. עד היום הוא לא פרנס את מה שהוא צריך לפרנס? פרנס אותנו, כן? נכון. אתה המשפחתי שלנו. נכון. זה עוד בית, זה לא רק אני לילדים. למה? את מי הוא צריך לפרנס עוד? את עצמו, זה להחזיק פירה כאלה. אני לא יודעת גם כמה שהוא ירצה, יוכל לתת לנו להמשיך להיות. אבל זה, אני מבין, את אומרת, יכול להיות שהוא מאוד רוצה, אבל לא יהיה לו כסף, כי עכשיו ההוצאות האישיות שלו גדלו. כן. נכון? נכון? אז מה האופציה? האופציה זה לא להתגרש, זה גם אופציה. אם הילדים כל כך חשובים לכם, ואת חושבת שאם הוא יגור עכשיו לבד, תרדו ברמת החיים ולילדים יהיה רעים, באמת הילדים כל כך חשובים לכם, אז תישארו נשואים. לא, השאלה היא... אז תישארו נשואים. לא. את אומרת, לא. אופציה. זה לא אופציה, כי את אומרת, אני מעדיפה שלילדים יהיה פחות רמת חיים, העיקר לא לראות אותו בבוקר. לילדים שאני מתמודד עם עצמי שאני אוכל להשאיר להם את הרמת חיים, אבל מגבלות... את מכירה, היה פעם מישהו שרצה לאכול את העוגה ולהשאיר עוד השלמה, שמעת עליו? הוא היה לו עוגה, הוא אמר, אני רוצה לאכול את העוגה, אבל להשאיר עוד השלמה, אז מה הוא עשה? אני אגיד לך מה הוא עשה. לא, יש מודע מה הוא עשה. הוא אכל מהעוגה, אז אחרי שהוא אכל מהעוגה, כזה סידור אותה מחדש, שהיא תהיה שלמה. ואז הוא אמר, מצאתי שפיצה, אכלת עוגה להשאיר אותה שלמה. מה שקרה, שרק כמה ימים לא הייתה עוגה בכלל. הוא רק חשב שהוא משאיר אותה שלמה, אבל אז הוא אחד מגילה, שהוא אומר, אבל איך יכול להיות, אבל אם השארת אותה שלמה, איך אחרי כמה ימים היא נעלמה בכלל? אז אמרו לו, אתה לא באמת השארת אותה שלמה, רק חשבת שנשארה שלמה. מה שאני בא להגיד שבחיים, יש יתרונות וחסרונות. אם היית רוצה לחסוך מעצמך את כל המצב הזה, בכלל היית צריכה להישאר רווקה מלכתחילה. אבל הלך חסרונות ברווקה. אז התחתן. אוקיי, אז היית צריכה לא להביא ילדים. אבל הלך חסרונות בלא להביא ילדים. אז הבאת ילדים, אז הלך חסרונות בלא נשואה. אז התגרשת, יש חסרונות במצב הנוכחי. כאילו, בכל מצב יש חסרונות ויתרונות. כרווקה יש חסרונות, אז התחתן. כרווקה בלי ילדים יש חסרונות, אז הבאת ילדים. כנשואה. עכשיו, כנשואה עם ילדים ועם בעלי, גם יש חסרונות, אז התגרשת. עכשיו יש את החסרונות האלה. וכל מצב יש חסרונות. כן, החיסרון הזה, זה לא מדובר בי, זה שני ברכה שהבאתי לעולם, אתה צריך לדאוג להם.
נכון, אבל יש, אבל יש מחיר. אני מסכים איתך, ברכות זה טוב, ילדים זה ברכה, אבל זה גם עולה. יש לזה גם עלות, לכל דבר יש עלות. להיות בריא זה ברכה. ומצד שני, ככל שאתה יותר בריא, ככה אתה גם צריך לתחזק את הגוף יותר, יש לך יותר שנים לעבוד. אם נגיד מקללים אותך במחלה סופנית, זה אומנם קללה, אבל מצד שני, זה לא נותן לך פתור להתאמץ להמשיך ולשרוד. שאלה. שנייה, הייתה פעם הלוויה, שרבי נחמן, סתם מסופר לרבי נחמן, שהוא הלך באיזה הלוויה, והוא ראה את כולם בוכים, ואז הוא אמר, המת כנראה צוחק. אמרו לו, למה שהמת יצחק? הוא אומר, כאילו, תראה, מה הם בוכים? מה, חבל שלא נשארתי לסבול עוד קצת? כאילו, מה הוא פספס פה כל כך הרבה שהם כל כך בוכים, למה עזבת? מה הדבר הגדול שהוא פספס? מה, כאן בבוקר עובד, אוכל, וזה, מה פספס? זה סדר, סיין, יאללה, סעד שלום. כאילו, מה היה בטלוויזיה כל כך מעניין שאתה מתלונן למה קיבלו אותה? משהו כזה. אתה אומר, לא, אולי עכשיו יותר גרוע, אז שר התלמיד שלו, רבי נתן אמר, רגע, אבל מי אמר לך, ואם הוא היה רשע, עכשיו הוא הולך להסתבך עם אלוהים בגיהנום. ושאר הוא התחיל לשאול אותו. אז רבי נחמן אמר לו, אין בעיה, אז הוא ייכנס לגיהנום, אבל הוא לפחות יסיים את זה. אז הוא אמר לו, אז הוא יתחכם עוד פעם, אז הוא אמר לו, רגע, ואם הוא בכלל לא ייכנס לגיהנום, אם בכלל עכשיו יזרקו אותו לסיבוב ארוך בקו הקלע או איפשהו, אז רבי נחמן אמר לו, אם הוא ירצה, הוא לא ייכנס לשם. כאילו, אל תדאג, יהיה בסדר. כאילו, אבל זה לא סיפק אותו. עכשיו, אנחנו יודעים שלא סיפק אותו, כי הוא לא הבין את זה. אבל אני מסביר עוד פעם. בעיקרון, את צריכה להביא משהו בסיסי, שהוא יעזור לך לעבור את כל המסלול. ברגע שהשכל פועל, תמיד יש חסרונות ויתרונות. ולא משנה מה יקרה, יש חסרונות ויתרונות. אם עכשיו אני אגיד, אם אתה אומר לך, אין בעיה, אני עכשיו מוצא לך מישהו, מאוד עשיר, מאוד חכם, וזה, אוהב אותך, מתחתן איתך, היה פותר לך את הבעיה הזאת, נכון? אבל אז הייתה נוצרת לך בעיה אחרת. היית אומרת, אני מרגישה בשביל נחיתות. היית מוצא כבר איזה בעיה. כאילו אין מצב שלא תהיה בעיה. מול אבא של הילדים שלי. הנה, מצאנו את הבעיה. אנחנו מצאנו. ואם אבא של הילדים היה חוזר, אז אני לא רוצה... לא משנה איך תסובבי את זה, תהיה לך בעיה. בסוף יש בעיה. זה כמו נגיד שיש את המשחק עם מספרים שאחד חסר וצריך להזיז אותם. לא משנה, תזיז אותם, אחד חסר. מבינה את הכוון? את אומרת לו, אולי אני אסדר אותם ככה. לא, אני אסדר אותם ככה. אבל אחד חסר, בכל מקרה. עכשיו, יש רק דרך אחת לצאת מהלופ הזה. אם את זוכרת שזה רק משחק. זאת אומרת, מה זה משנה? זה משחק. אחרי זה עוד יתרונות, משחק. עכשיו, איך תזכרי שזה משחק? קודם כל, הבנת, בכל מצב יש לך יתרונות וחסרונות. בכל מצב, לא משנה, עם ילדים, בלי ילדים, עם כסף, בלי כסף, עם קריירה, בלי קריירה. לא משנה, תמיד תהיה איזה בעיה. אם אתה לך קריירה, היית אומרת, יש לי בעיה שאני לא יודעת מה אני רוצה יותר, קריירה או ילדים. אם אין לך קריירה, יש לי בעיה שאין לי קריירה. ואם... תמיד יש איזה בעיה. תמיד ממש, איכשהו צריך להיות בעיה. למה? כי הבעיה מניעה את החיים. למה אתה קם בבוקר לעבוד כדי לפתור איזה בעיה? אתה תמיד מנסה לפתור, אם לא תהיה שום בעיה, אז תופך את אבן. אם אין שום בעיה, כאילו זה כמו שהוא לחפוש, פריז, את לא זזה. הבעיה מניעה את המהלך. עכשיו, אם את אומרת, לא, אני לא רוצה שתמיד יש בעיה, יש רק דרך אחת. להיכנס לתוך הבעיה, לשאול מה זה משנה, אז לא יהיה לילדים אוכל. אז אני לא אדאג להם, אז אני אהיה מוזנח, לא משנה, כל הדברים האלה. ואם תשאלי את זה ברצינות, אתה תראה שוואלה, זה באמת לא משנה, זה רק משחק. מה הבנת? שבע, המשחק הזה, כן, נכנסתי, נגיד, דיננתי שאני בבמה משחקת את המשחק הזה. זה לא אני, זה גם שני... גם זה שאני, נכון, ברור, זה הילדים, תקשיבי, גם שאת אומרת, אבל זה, אני מבינה שזה משחק, אבל מה, החיים של הילדים שלי זה משחק, נכון? כן, גם זה משחק. עכשיו, מה שאת מפספסת, שמה שאת אומרת, לא, אין מצב. בסוף מי מחליט אם החיים של הילדים שלך זה משחק או לא? את בסוף את מחליטה הכל. את לא מבינה את זה. תראי, אם את בתוך חלום, אם כל זה חלום, אז את חלום, נכון? אבל גם הילדים שלך זה חלום. תראי, אני מסביר לך עוד פעם. אם תחשבי מספיק בהיגיון ותצמדי לשכל, לא תפחדי מכלום. משום דבר בעולם לא תפחדי. שום דבר. אבל אז יגמר לך משחק. זה לא בכך רע, אבל אני אומר לך משחק.
המצוקה, אז אם הילדים שלך הצליחו בחיים, זאת אומרת, מה זה משלם בכלל? לא פחדתי שהם יקשלו. מבינה את הכוונה? כל יום שאת באה הביתה, ואת תראי את הילדים ונעשה לך טוב על הלב, תזכרי שבתמורת מפחדת שיהיה להם רע. אם את רוצה לא לפחד שיהיה להם רע, את צריכה לוותר על זה, על זה שטוב לך עם הילדים. אם תגידי, לא אכפת לי יותר מה קורה לילדים, כאילו אני לא רוצה להיות מאושרת מהילדים, גם לא תפחדי שיהיה להם רע. את מנסה עוד פעם, מה יש משהו שמפספסת? מה אתה רוצה להגיד? אני, משהו פה... לא שאלה, אתה רוצה להגיד משהו? כן. אני שואל משהו. גם. אז תמתין שנייה. קודם אמרת לשאול, אמרתי עוד מעט, עכשיו אמרת להגיד, אמרתי עכשיו. תתבונן בזה. לא, זה גם להגיד וגם... אוקיי, אני רוצה שהיא תבין את הסיפור. כי יש משהו בבסיס שהיא עוד לא הפנימה אותו. אוקיי, אתה אומר משהו... יש משהו שהיא לא הפנימה אותו. תנצג עבור עכשיו, אתה אומר, זה משהו, זה נצג עבור איזה סרע שמעצבן אותו. אתה מחויב בזה מעצבן אותך? לא, כן. עכשיו אתה לא מחויב, אתה עושה מן לאמת, תפתור. לא, אתה אומר, יש תורנות בחסרונות. וכאילו, אתה אומר, עכשיו יש, אני הרגש שתקופה מסוימת, אני אומר, אוקיי, זה מספיק, כן, יש תורנות, יש תורנות, אז אתה אומר, כאילו, למה? מי אומר? אני לא רוצה, רוצה שיהיה רק יתרון. אוקיי, אתה מוכן להתאמץ בשביל זה? כן. אז תתאמץ, תשיג אותו. לא, בסדר, אבל כאילו אני מרגיש, כאילו, התחושה שלפעמים אני מרגיש כאילו, שאתה מחכה, שאני אגיד, כן, זה התחושה שלי. נכון. אבל אתה מרגיש שזה יתרון. מהבית מסוים, אתה צודק. שמה אנחנו נגיש? שאני אומר לה, שאני לא, אבל אני אומר לה, לצורך העניין, אני נותן לה את שתי התשובות כבר. אני נותן לה את התשובות, אני מרמז לה. אתה נותן לה להתקומם, לא נותן לה להתקומם. אני נותן לה את הכיוון. לא רוצה לי שהיא להתקומם, אני נותן לה את הכיוון. אני מסביר לך משהו עקרוני. יש דבר שקוראים לו חיים, ויש דבר שקוראים לו מוות. בכל אחד יש יתרונות וחסרונות. זה הכל. עכשיו, מה אני בא להגיד? לא משנה איך, יש משהו שאת צריכה להבין אותו. לא משנה מה יהיה לך בחיים, את תמיד תמצאי על מה להתלונן. ואם לא, גם תתלונני על זה שאין לך על מה להתלונן. נכון? את האמת או לא. אם יהיה כל מה שאת רוצה, את תתלונני על זה שמשענים לך. נכון? תחשבי על זה רגע. תחשבי. את יכולה להגיע מאוד מהר. אוקיי. תחשבי, אם בראש... תדמייני שתרשמי על פתק מה את רוצה, ותחשבי שיש לך הכל. אז את תרגישי מאוד מאושרת, נכון? מה יקרה לשבוע? נמצא עוד בעיה שבו עוד חיסרון. ואם לא תמצאי שום בעיה, מה יקרה? תמות עם משיעמו. אני אגיד תודה להם. ומה יקרה אחרי שאמרת לו כל בוקר תודה, בסוף את משתעממת. כל בוקר תגיד לי תודה, משעממת, אבל יאללה, בוא נתקדם קדימה, תביא איזה בעיה, משהו. נכון? תקשיבי, זה נראה לך אולי לא הגיוני, כי זה לא הגיוני. מה, אם יהיה לי טוב, אני ארגיש רע מזה שטוב לי? לא הגיוני. אבל אם תחשבי על זה, תקלטי שגם מי את כל מה שאת רוצה, תרגישי רע מזה שיש לך את כל מה שאת רוצה, יהיה לך רע מזה שיש לך את מה שאת רוצה. Okay. תראי, אני לא מנסה לשקר אותך. תאמיני בעצמך. הרי יכולתי להגיד לך, את מפחדת מהגירושים, אל תפחדי מהגירושים, תאמיני בעצמך, יהיה טוב, תתני צדקה, תכירי מישהו, לא יודע כאלה. לא יודע מה, אפשר לדחוף לך איזה אמונה חולשי, אוקיי? אבל שנינו יודעים שזה לא באמת עובד. אז אני אומר לך את האמת, מה האמת? שתמיד יהיה חיסרון ביתרון, ואם לא בא לך, תהיה מספיק אמיתית עם עצמך, ולא תהיה שום בעיה, זה הכל. כן. אני חושבת שבאמת, יצא לנו פשוט לדבר הרבה, כי גם אני באותה סיטואציה, אחד גירושים, נכון? אחרי או לפני או באמצע? בדיוק אותו סיפור, לא? אני לא יודעת. את בעלה? אני לא מוקדש. אוקיי. אחד הדברים שהבנתי, אני גם באמת התחלתי ללמוד עכשיו כל... נושא הזה? כן, הקורס שלי. אחד הדברים שאני פשוט הבנתי, שההתמקדות שלנו בחיים שלנו היא כל הזמן על הלא. חייל כן. אבל כמה טוב יהיה לי כשיהיה לי משהו אחר? לא, אבל עצם זה אומר, אם אחר אני אעזוב עבודה, לא יהיה לי כסף, לא יהיה לי ביטחון. הכל זמן ההתמקדות היא בלא. בפחד ממש. בדיוק, כששיניתי את התפיסת העולם שאמרתי, יש לי אפשרות לבחור. או כן או לא. לפחד או לצחוק. לבחור אותו, להמשרה, להמשתה, עוד לא רבה. פתאום ראיתי שהדברים התחילו לעבוד אצלי בחיים, ופתאום הפסקתי לפחד מהדברים שפחדתי, כמו להיות לבד, ואיך אני עם שני ילדים,
ועשיתי מהלכים בתקופה הזאת, נגיד, של שנה וחצי שם תקודה, שהרבה אנשים שפטו אותי ולי משמו, והרגשתי עם זה טוב. מה שאת אומרת זה נכון, מה שאת אומרת זה נכון, אבל זה תמיד עובד באופן יחסי, כי אני יודע שלפני שהיא דיברה איתי עכשיו, את גם דיברת איתה על הנושא הזה, ומופתע שזה לא עזר. הרי תחשוב חיובי, תסתכל על הטוב, תראה את חצי כוס המלאה, זה כולם מכירים, זה לא חדש. היא כבר שמעה את הסיפורים של אל תדאגי ויהיה בסדר, ואל תדאגי ויהיה בסדר, ותאמיני בעצמך ותראי את הטוב ותראי איך נתחיל. זה לא זה השיחה. השיחה הייתה על משהו אחר. על הנושא הזה לא דיברת איתה עד היום בכלל? לא, בטח שכן, אבל לא ממקום של יאללה, אז בטח שתהיה... אז מה הייתה השיחה? לא, אלא מהמקום, בדיוק אני אומרת לו, למה את מפחדת לאבד אותו? כי היה לך. למה אם זה לא היה הוא והיה מישהו אחר שהבא ונותן לך את אותה המחות שהייתה לך? האם היית כואבת עליו? לא. אוקיי, אז בוא נבדוק בעצם... אז למה אני מפחדת? שלא יהיה המחות, אז מה עושים עם זה? בדיוק. אז אוקיי, אז בוא נלמד בעצם, למה את מפחדת שלא יהיה לך נוחות? בסדר, אבל אז זה מוביל אותה למקום שפשוט לא אכפת לה שלא יהיה לה נוחות. שזה המקום של לראות שהכל זה רק משחק. בסדר, אבל בגלל זה נלמד, שהדרך, התוצאה הזאת בגדול מה שאני ואתה חושבים, שזה להביא אותה למקום שהיא תבין איפה עומדת, מומה עומדת וכן תאמין בעצמה, כן, וכן תתקדם, כי... בכל משהו, במשחק, כדי לשחק, אתה צריך להאמין בעצמך, כי אחרת לא תעשה את הפעולה, אתה צריך להאמין שאתה צריך לעבור את הכביש אחרת, אתה לא תעבור אותו. ואגב, גם להגיד שיהיה בסדר, לקום אל הרגליים, והנה, גם אני עברתי את זה לבד עם שני ילדים, כן, אבל אז היא אומרת לעצמה, אולי אני לא... לא, ברור, ברור, אבל אז היא אומרת לעצמה, ואם אני לא אצליח? תראי, תקשיב, לפעמים... אני רק רוצה להגיד עוד משהו, לפעמים שמישהו אומר לך, אבל תראה שאני הצלחתי, זה דווקא גורם לשני יותר לפחד. למה? כי סטטיסטית, הסתברותית, מישהו בסוף צריך להיקשר. אתה אומר, אם אתה הצלחת, אז זה אומר שזה מגדיל את הסיכוי שאני כזה. אבל זה צריך להסתכל, זה הזמן. זה הכל שילוב, תקשיב, זה שילוב. אז מראש אומרת, תקשיב, אין בעיה להיקשר, נרגעת, יפה, עכשיו יש משחק, רוצה לשחק ולהשתתף, תשתתפי. יש בדרדסים דרדס שקוראים לו דרדס חולי. וואלה. הרב אומרים לו, כן, דרדס שקוראים לו דרדס חולי. חדש, זה מותקן. שהוא התפקיד שלו להיות חולה. זה התפקיד שלו, והוא תפקידו להיות חולה, קוראים לו דרדס חולי. עכשיו, היה קטע שכולם היו חולים, אז הוא לא יכול להיות חולה. אז הוא צריך לדברים כדי לדפן בהם. ואז הוא אומר, ברגע שהם יתרפו, הוא יכול לחזור לתפקיד המקורי שלו. כאילו, יש מישהו שתפקידו להיות חולה.